אנחנו רוצים לשוחח עם עורך הדין דודי מאור. דוד מאור, דודי מאור, איך אתה מעדיף? דוד מאור. דוד מאור, משרד עורכי דין לצוואות, ירושות ועיזבון. הפעם נדבר על צוואה הדדית והמשמעויות שלה. שלום לך, תודה רבה. שלום רב. שהגעת אלינו. צוואה הדדית, סוג של תעודת ביטחון גם, של כל אחד במערכת היחסים שלו. באיזשהו מקום, נכון. כן. השכיחה ביותר, נכון להיום, 80% לערך מהצוות שנערכות היום הן צוות הדדיות. כן. נותן שקיפות לבני הזוג, בעצם מה בן הזוג השני אמור לעשות עם הרכוש המשותף, נותן סוג של ביטחון, כן. סוג של הסתמכות, כי הוא מסתמך בעצם על בן הזוג השני, אבל מצד שלי גם כובל אותו. כן. ופה העניין מתחיל להסתבך. אז בואו ניתן קודם כל קווים לדמותה. תתקן אותי אם אני טועה, זאת בעצם צוואה שמותירה לבן הזוג שנשאר בחיים אחרי לכתו עד 120 של אחד מבני הזוג, את הרכוש כדי שהוא ורק הוא יטפל אחרי לכתו ברכוש המשותף. או יותר נכון, יוריש את כל הרכוש המשותף, כמו שהוחלט כששניהם היו בחיים. וזה מה שאתה אמרת בעגה המשפטית, יורש אחר יורש. יורש אחר הוא יורש. יורש ומוריש. כן. כאן יש מספר בעיות ואנחנו תכף ננתח אותם. כן. בנושא של צוואה הדדית, קודם כל בוא נלך לעניין הביטול. אם עשו צוואה הדדית, אחד בני הזוג רוצה לבטל, יש מתחלק לשניים. האם בן הזוג בחיים, האם בן הזוג לא בחיים. אם בן הזוג בחיים, מספיק הודעה, אבל הודעה שאכן מתקבלת, ממסמך רשמי, כן. באותה הודעה הזו בעצם מאפשר לבן הזוג שהשני, לאפשר לו לדעת בעצם גם לשנות את צוואתו. אוקיי. העניין מסתבך אם בן הזוג לא בחיים. אם בן הזוג לא בחיים, אז יש פה בעיה. נאמר, חלילה אדם שהתאלמן ופתח פרק ב' ועכשיו יש צוואה הדדית, כאשר הגברת הראשונה לא איתנו, קשה מאוד. פה יש בעיה. אם הוא רוצה לבטל את הצוואה, יש שתי אפשרויות. אפשרות אחת, הוא מחזיר אם הוא ישתמש מכספי העיזבון, הוא מחזיר את זה לעיזבון עצמו, או אם הוא לא מחזיר את זה לעיזבון עצמו, יש פה בעיה גם אם הוא ישתמש בכספים או לא ישתמש בכספים. כן. הסוגיה הזאת היא סוגיה באמת בעייתית בנושא של צוות וירושות, כן. אבל אנחנו רוצים בעצם לומר איפה הבעיות היותר חמורות. אני רוצה להציג איזה סיפור קצר, פסק דין גמליאל, זמיר נגד גמליאל. זה הדברים הכי מעניינים. יפה, זה פסק דין שהוא עבר בעליון, הוא בין איזה אבן דרך לכל הנושא הזה. כן. יש את גברת יעקב ויוספה, עשו צוואה הדדית, החליטו שכל הרכוש עובר לילדים. כן. לימים, מקרה שכיח, גברת יוספה נפטרה, כן. ואדון יעקב הכיר בחורה צעירה, נולד להם ילד, וכתוצאה מההיכרות שלו והחיים החדשים, הוריש את הכל לרעייתו ולילד. הילד מפרק ב' שיש ילדים של פרק א' שכרגע נושלו. נכון. וואו. עכשיו, יש לנו פה שני שופטים, השופטת ארבל באה ואמרה, בוא ניכנס לנפש של יוספה, מה היא רצתה? מה בעצם היא רצתה? היא רצתה בעצם להוריש את הרכוש לילדים המשותפים. כן. ובוא נלך רגע, השופטת נאור מה אמרה? אמרה, יש פה בעיה. כן. מה הבעיה? הצוואה שותקת. צוואה שותקת, זאת אומרת שהיא לא מתייחסת למה שקורה אם במידה אם במידה, בסיטואציה הזאת שהצוואה שותקת, אזי היא בעצם אפשרה ליעקב לעשות כרצונו. כן. וכאן אנחנו נכנסים לעניין הזה, שבאים אליי זוג, והם אומרים, אנחנו רוצים צוואה הדדית, אני אומר, נחמד, אבל בוא נראה במקרה ומה אנחנו עושים כדי בעצם לשריין את כל המהלך הזה. כוכביות. נכון, ולשריין כדי שלא יקרו וישנו מקרים כאלו. מעניין. הגבלות, מאוד פשוט. כן. בצוואה הדדית ניתן לומר זה הערת אזהרה על הרכוש המשותף. להגביל שלא ניתן לתת נכסים במתנה, כי הרבה מן המקרים זה שיש מטפלת, מתחברת לאותו אדם מבוגר, והוא נותן לה במתנה נכס או רכוש, להגביל, אין מתנה, אין נושא של מתנה. כן. נושא נוסף זה, שאם במידה ויש כספים, האדם שבעצם נותר בחיים יכול להשתמש אך ורק בריבית, ולא בעצם בכסף עצמו. מעניין. זה מגביל את האפשרות בעצם להשחית או לשחוק את הרכוש. ומצד שני, אם מגבילים ואומרים, הוא לא יכול להשתמש, הוא לא יכול לעשות, והוא הגיע לסיטואציה שהוא צריך להשתמש בכסף, הוא צריך לחיות, ואין לו מאיפה. יש להסתכל גם על הנושא הזה, ובעצם ליצור איזה מין איזון, שבו גם לאחר הפטירה ניתן לקיים ולהמשיך ולחיות. לפני שניפרד כמה מילים פרקטיות, איך חותמים, מסדרים, מנסחים, ומול מי צוואה הדדית כזו? צוואה הדדית זה מול שני בני הזוג.
כן. שני עורכי דין עדים לצוואה הדדית מן הסתם. כמובן שאנחנו פורטים את כל הרכוש בתוך הצוואה. לעתים עורכי דין מעתיקים צוואות רגילות, וזה בעצם מכשיל צוואה, יש התמחות בנושא של הצוואה הדדית, בהתנסחות. יש לתת את ההגבלות, כפי שציינתי, בהתאם, כדי לשריין את בני הזוג, להבין מה הצרכים שלהם, ולתרגם את הצרכים, ולראות בעין של בן הזוג הנותר, כיצד הוא יכול לחיות לאחר מכן עם הסיפור הזה, ולהסתכל גם בעיניים של היורשים, כן. לראות מה קורה איתם, כי הם בעצם לא יכולים לעשות דבר. כל מה שאנחנו בעצם מנסחים או כותבים, משפיע באופן ישירות על היורש. תודה רבה לך על הדברים המפורטים והברורים האלה, עורך דין דוד מאור. 13